עד השבע, נשמור באהבה. משנת השמיטה הציווי כך מתגשם, ושבתה הארץ שבת להשם. גילי, אל תפריעי לי. תפריע לך למה? תסתכל. אתה מסתכל על הירקות? אני מחכה שהם יהפכו. יהפכו למה? לקדושים. למה? לקדושים. את לא יודעת שבשנת שמיטה הירקות הופכים להיות קדושים? באמת? אז מה אתה חושב שיקרה? אני לא ממש בטוח. אולי הם יגדלו כזה ויהפכו להיות ענקיים? לא כל דבר קדוש הוא גדול. אולי הם יהפכו להיות בצבע זהב ולבן. למה דווקא זהב ולבן? כי דברים קדושים תמיד מציירים עם זהב ולבן. את סתם מקשקשת. ואתה סתם אומר, אין דבר כזה שפתאום ירקות הופכים להיות קדושים. אולי מישהו צריך להפוך אותם להיות קדושים. מה, כמו קסם כזה? מה קסם, אורי? אין קוסמים בתורה. חבל. רגע, אבל יש כהנים. כהנים הם קדושים, אולי צריך כהן שיהפוך את הירקות לקדושים. אה, את מכירה כהן? אני מכירה את דניאל כהן. אז הוא כנראה כהן. אז אולי אני אלך לקרוא לו? כן, ואז הוא יהפוך את הירקות לקדושים. טוב, אני הולכת לקרוא לו, ביי. יאללה, ביי. היי אורי, מה זה, מה הירקות עושים פה בסלון? אני הבאתי אותם. יש סיבה מיוחדת? שיהיה לי יותר קל. לאכול אותם? מצחיקה הצרית, מה פתאום? לראות איך הם הופכים להיות קדושים. קדושים? בקדושת שביעית. נו באמת, הכל אני צריך להסביר לך. אתה יודע מה? תן לי שנייה לבדוק. הירקות האלה כבר קדושים, אורי. מה? מי? איך? ממתי? הם באותו הגודל, לא ראיתי שום זהב ולבן על הירקות. הירקות האלה קדושים מהרגע שקטפו אותם מהשדה. אבל איך מסתם ירקות רגילים הם פתאום הפכו לקדושים? פשוט מאוד, מהרגע שמלקטים את הירקות בשנת שביעית, זה הופך אותם לקדושים בקדושת שביעית. בלי שצריך לעשות משהו? לא צריך לעשות שום דבר נוסף. ירק שגדל בארץ ישראל בשנה השביעית, קדוש בקדושת שביעית. ומה עם הפירות? הפירות זה כבר סיפור אחר, זה כבר תלוי בחנתה. מי זאת חנה? לא חנה, חנתה. את אמרת חנתה. חנתה זה שלב בהתפתחות של הפרי. הבנת, אורי? נראה לי, כן. יופי, כי ברשותך אני הולכת להכין סלט. אני כבר אחזור. ביי, אורי! אז מה קורה עם פרי שהחנתה שלו תהיה ממש טיפ-טיפה לפני שמסתיימת שנת השמיטה? מעניין. הרב, אני צריך ממש שתסביר לי מה זה המילה הזאת, חנתה. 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 וואו, זו שאלה מצוינת. אני אסביר לך בצורה פשוטה. אתה יודע, בהתחלה יש פרחים על העץ. אחר כך הפרחים נובלים ופתאום רואים פרי קטן. זו החנתה. כשהפרח נופל ורואים התחלה של פרי. אם הדבר הזה היה בשנת השמיטה, זה קדוש בקדושת שביעית. לכן, בהתחלת שנת השמיטה, הפירות לא שייכים לשמיטה. כי אם יש לך רימון בהתחלת השמיטה, תגיד לי, מתי הייתה הכנתה? מתי? היא הייתה שנה קודמת, היא לא הייתה עכשיו. נכון. אבל באזור ט"ו בשבט, מתחילים העצים לחנות ויש פריחה, ואחרי זה מתחילים לגדול. אז הפירות בקיץ יהיו של שמיטה, כי זה התחיל לחנות. בשמיטה, ואתה יודע משהו מדהים? תיגמר השמיטה, שנה אחרי השמיטה. ירקות שנקטוף כבר לא יהיו קשורים לשמיטה, אבל פירות יהיו קשורים לשמיטה. למה? אני רואה שאתה יודע. כי זה התחיל לחנות, התחיל לגדול בשנת השמיטה. זה מה שקובע בפירות. מתי זה התחיל לגדול? התחיל לגדול בשנת השמיטה, הייתה חנתה בשמיטה, אז זה שייך לשמיטה, ואז זה קדוש בקדושת שביעית.
רגע, אז הירקות שיש לי בבית הם כבר קדושים? הירקות בוודאי קדושים, כי כל ירק שכתפו אותו בשמיטה, קדוש בקדושת שביעית. להתראות, אורי. תודה רבה רב, עזרת לי מאוד, להתראות. אורי, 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 אל תדאג, הבאתי איתי דניאל. דניאל, דניאל! אהלן אורי, אהלן גילי, מה העניינים? שלום דניאל. מה קורה? קראתם לי? אז באתי. מה אני יכול לעזור לכם? אתה יכול להפוך את הירקות שיהיו קדושים? אתם רוצים שאני אעבור לכם את הירקות לקדושים, מה אני קוסם? מה אבל, אתה כהן, אז מה חסר לך? תלית, סידור. אני כהן, אני לא קוסם, אני לא יודע להפוך לכם את הירקות האלה לקדושים. אני מאוד מצטער. גילי, זה בסדר. כבר לא צריכים את דניאל. שרית כבר אמרה לי שהירקות נהיו קדושים. היא אפילו לקחה מהם לעשות סלט. שרית? ממשפחת כהנים? איך אנחנו לא יודעים? גילי, נראה לי שאת עשית סלט מכל העניינים.